שמי דודו גולן, אני בן 52, בהכשרתי אני מהנדס תעשייה וניהול, עוסק מזה שנים רבות באימון עסקי, מלווה בעלי עסקים קטנים. לפני כמה שנים נוצר לי הון כתוצאה מאירוע אישי מצער, והייתי צריך להחליט איפה ולאן וכמה אני משקיע. אחת האפשרויות שבחרתי זה השקעה בנכסים בארצות הברית. עשיתי סקר בתחום, בדקתי עם אנשים, בסופו של דבר פניתי לאנשים שהכרתי דרך מכרים וחברים. אחד מהם היה ניר. קניתי נכס באזור קליבלנד, באזור שניר מתמחה בו. מהרגע הראשון החוויה הייתה שאני עובד עם בן אדם שהוא מקצוען. הרקע ההנדסי שלי ושלו התחברו מצוין, יכולתי לראות את האיכויות שלו בניתוח מספרים, בהצגת הנתונים, אבל לא פחות באיכות השירות. צורך להרגיש ביטחון שאנחנו שמים כסף בארצות הברית במקום רחוק שאנחנו לא מכירים ולעזר באיש מקצוע שיכול לעזור לנו פה ישראלי, זה הוכיח את עצמו בעבודה עם ניר. בהחלט נכס שמניב לי הכנסה, למדתי דרך ניר לשלוט בכל הדברים שצריכים כדי לנהל את הנכס, מביטוחים, צמצום עלויות ארנונה, איך מתמודדים עם תקלות שיכולות לקרות. אני יכול לספר שהחוויה הכללית שלי עם ניר היא מצוינת, שאני מבין בעצם כל פעם מה נדרש כדי לנהל נכס כזה, יש לי שקט שיש לי את ניר לידי. אני יכול להגיד שזה יתרון מאוד חזק וגדול בעבודה עם ניר, בהחלט ממליץ עליו מתוך ניסיון אישי. בהצלחה בהשקעות.